שלום, לי קוראים ליאור, ואני היום אראה לכם איך פותחים משתמש באפסטור בחינם. הולכים לאפסטור, לכו על איזושהי אפליקציה חינמית שאתם רואים. סתם למשל, אני רוצה של סופר פארם. אחר כך אני לוחץ free, install, ואז הוא כותב לי התחברות, תשתמש בחשבון קיים, צור חשבון חדש. לוחצים על צור חשבון חדש, ואז עולה לכם הדף הזה. רק שנייה. אתם לוחצים next, יורדים למטה, לוחצים huge, ומזינים את הפרטים שלכם. אני עכשיו מזין את הפרטים שלי, ואתם תזינו את שלכם. רק שנייה. סיסמה. פה הוא גם יראה לכם על שאלה ותשובה, יורדים למטה. אין לי ממש איכות טובה במצלמה. יורדים למטה, מזינים את תאריך הלידה שלכם, ונקסט. אוקיי, פה יש בעיה, רק שנייה. ונקסט. ואז יבוא לכם ויזה, מאסטר קארד, אמקס, ואז נוד. אתם לוחצים על נוד, זה קצת מצונן, ומזינים את הפרטים שלכם. אני בר, ליאור, last name, מאייפון, ועכשיו חולון, וזה מיקוד. אל תזינו באמת את המיקוד שלכם, ומספר הטלפון 03 666 55. נקסט. אוי, שנייה. רק רגע. והוא אומר שהוא שלח את זה לוואלה שלי. הולכים לוואלה, מאשרים, אתם נכנסים לסיסמה שלכם, ואחר כך אתם קודם כל נכנסים לוואלה, אחרי זה לוקחים את הסיסמה שלכם, ונכנסים לאפסטור ומורידים מה שאתם רוצים. בהצלחה, אני אעלה עוד סרטונים בקרוב. ביי ביי.